הנה. אז נטע גרנות מחברת אקזוסום, בוקר טוב לך, מה בוקר שלומך? אור, בוקר אור, מצוין, הכל טוב. יופי, אני שמחה. קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה על זה שאת נוטלת חלק במיזם שלי שהתחלתי בו לפני בערך חצי שנה, של לראיין מנכ"לים בחברות סטארט-אפ וחברות בכלל, שעשו איזשהו שינוי, ובדרך כלל זה שינוי לטובה וצמיחה, בזמן המלחמה. הצמיחה יכולה להיות אקזיט, הצמיחה יכולה להיות גידול, שכירת אנשים, מוצר חדש או כל דבר אחר, שדווקא בתקופה של השנה וחצי האחרונות עשו. אז תודה לך. את רוצה תודה לך. לספר לי, את רוצה לספר לי טיפה מי זאת נטע גרנות? מה עשית לפני אקסוסום? איך התחלת? את יודעת, רקע. בשמחה. אז אחרי נטע גרנות, מנכ"לית ומייסדת שותפה של אקזוזום ב4 שנים האחרונות. הרקע שלי, אני מגיעה מרקע של מעל 20 שנה בניהול של צוותי חדשנות, טכנולוגיה ומו"פ בתעשיית המזון, תפקידים בכירים במטרנה, אוסם נסטלה, ואקזוזום עצמה היא סטארט-אפ בעולמות של ביוטק, פודטק, סטארט-אפ ישראלי שמפתח רכיב תזונתי חדשני, שיש לו פעילות אנטי-דלקתית, וואו, מבוסס מדע ופטנטים. בעצם רק מה שנקרא, תראו את היופי של הדבר הזה, אז אנחנו בעצם פיתחנו טכנולוגיה שמבודדת חלקיקים טבעיים שיש להם פעילות אנטי-דלקתית, מדהים. תוסף תזונה שיכול לתפקד כמו תרופה נגד מחלות דלקתיות. אנחנו מצאנו את החלקיקים האלה שהם נקראים אקזוזומים, ועל זה שם החברה, בחלב אם, והבנו שהתפקיד שלהם בחלב אם זה לעזור לתינוקות יונקים להיות יותר בריאים ולהגן על מחלות, וואו, ובהמשך גם מצאנו אותם בחלב פרה, ופיתחנו טכנולוגיה שמוציאים אותם באופן טבעי מבלי לפגוע בהם, כך שגם מבוגרים יוכלו לקחת אותם בריכוז שמתאים למבוגרים שיש להם מחלות. ובעצם הרעיון הוא שיהיה פתרון טבעי, נגיש, נוח לשימוש, ללא תופעות לוואי, למבוגרים עם מחלות דלקתיות, או מצבים דלקתיים. זאת אומרת, זה משהו ככה בין מזון לתרופה, תזונה מדויקת. אנחנו כבר בשלב של מחקר קליני בבתי חולים, ואת הייצור של המוצר אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם תנובה. זאת אומרת, יש כאן שיתוף פעולה מהמם בין בתי חולים כמו הדסה, כמו הכללית, ותנובה, שזה מדהים. חברת המזון המובילה בארץ. וכן, ובשנתיים האחרונות חווינו רגע, כאן רגע, רגע, בישראל. סליחה, אני אקטע אותך. מהמם. במילים שלי, במילים פחות מקצועיות, של אדם מהיישוב או האנד יוזר, מה שאתם עושים, אתם אומרים לנו הצרכנים, מסר כזה אתם מעבירים. במקום לקחת אנטיביוטיקה שיש לה את כל התופעות לוואי ושהיא לא טובה לנו סטרואידים, באופן כללי, סטרואידים, לא אנטיביוטיקה, סטרואידים. אוקיי, גם, נכון, סטרואידים, קחו משהו במקום, שאין לו תופעות לוואי, שהוא בריאותי, שהוא עושה לגוף שלכם טוב, ותשמרו על הגוף שלכם. זאת ממש אומרת, ככה. בעצם זה רכיבים טבעיים שהטבע יצר כדי להגן על הצאצאים מפני מחלות, ועוזר, אז מחזק את המערכת הטבעית שלנו להתגונן, ולא מחליש אותה. וזה בעצם הגנה טבעית, זה ממש מדהים, וכן, המורכבות כאן זה איך לשמור על הרכיבים האלה פעילים, גם שיגיעו לבני אדם בריכוז מתאים לא לתינוקות קטנים, אלא בני אדם ומבוגרים. מהמם. אבל כן, מה שאמרת הוא אכן נכון. רגע, וצריך לקחת את זה רק כשיש דלקת באיזה אפשר מקום, גם, או אפשר גם שבאופן לקחת בצורה קבוע? מניעתית, אפשר לקחת גם כן. בצורה מניעתית. וכשיש דלקת, מה שאנחנו רואים במחקר קליני, כשיש כבר דלקת פעילה, כמו במקרה של קוליטיס, שזה דלקת במערכת העיכול, במעי, אז זה פשוט מוריד את המדדי דלקת, כאילו הם לקחו תרופה, כן. איזה יופי, זאת אומרת, רגע, אבל זה רק לדלקות במעי או שלדלקות בכלל?
ראינו שזה עובד גם על דלקות בשרירים, מעולה, וגם דלקות שמהם כולנו באיברים. סובלים בדיוק. מדי פעם. אני לוקחת את זה קבוע כדי לא להיתפס אחרי אימונים, אימוני ספורט. וואו, וואו, איזה יופי, נהדר. ומה הצפי, מתי המוצר יצא לשיווק? אז אנחנו עכשיו במחקרים קליניים בבתי חולים, כמה בתי חולים בארץ, הדסה, סורוקה, בלינסון, מאיר, ו... וברגע שיהיה לנו תוצאות אנחנו באמת נציג אותם, והרעיון הוא לצאת לשוק במהלך שנה הבאה. מצוין, שיהיה לכם הרבה בהצלחה. תודה אז רבה. עכשיו אני חוזרת לנושא הראשוני שלנו. בואי תספרי לי איך הייתה הפעילות שלכם לפני המלחמה, איך היא התנהלה, מה עשיתם, ומה השוני הגדול, זאת אומרת, איך זה היה לפני המלחמה ואיך זה עכשיו, כאילו, בשנה וחצי או בכל התקופה המאתגרת והנוראה הזאת. כן. כן, האמת היא בהיבט הזה, בישראל כבר כמעט שנתיים וחצי יש תקופה, אני אקרא לזה מטורללת. תקופה שהיא יותר, את יודעת, שקורים הרבה דברים מבחינה כלכלית, שאם אנחנו מסתכלים על הזווית של הסטארט-אפים, מאוד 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 מקשים על גיוס. אז זה התחיל עוד שנה לפני המלחמה. מהמם. ובתור סטארט-אפ שהוא בעצם הוקם לפני 3.5 שנים, כמעט מרגע שקמנו, אנחנו חווים טלטלות בשוק, כמעט לא היה לפני, אם את וואו, מסתכלת על זה באמת של החיים, ממש, כן, התחלנו עם מענק ראשוני של הרשות לחדשנות, ואיתו התחלנו בעצם להעביר את הטכנולוגיה משלב מעבדתי, מחקרי פרופר, לשלב יישומי במפעל, במפעל של תנובה. מדהים. וממש איך שהתחלנו את התהליך הזה, המצב בארץ התחיל להיות מאוד מאוד קשה לגיוס כספים, ממש קרנות מחו"ל הפסיקו להשקיע בישראל, והסטארט-אפים הישראלים שנתמכו על ידי קרנות בחו"ל התחילו לחפש מאיפה הם מביאים את הכסף, אז כל הקרנות אוי, הישראליות, במקום לחפש אפיקי השקעה חדשים, התחילו לתמוך בסטארט-אפים שכבר יש להם, ופשוט כסטארט-אפ חדש שמחפש כסף נוסף, לא ידענו, לא ידע, קשה, פשוט, קשה, מאתגר פשוט אין מאוד. מקורות חדשים, ופשוט כולם אומרים לך, או, אנחנו מצטערים, כרגע אנחנו לא משקיעים ב, בסטארט-אפים חדשים, אנחנו חייבים לתמוך במה שנקרא בפורטפוליו, בסטארט-אפים שאנחנו כבר ככה מושקעים בהם, אנחנו רוצים להציל אותם, וקרנות מחו"ל שאומרים, או אנחנו לא משקיעים באזור שהוא לא יציב מבחינה, מבחינה בוא נגיד כלכלית, מבחינה פוליטית כלכלית, ואחר כך זה מלחמה, אז בכלל אנחנו גם לא משקיעים במקומות במלחמה, ועם כל דת אנטישמיות וכו' וכו', ופשוט מאתגר מאוד. מחפשים מקורות מידע, ופשוט זה הופך להיות קשה בצורה בלתי רגילה. מתקדמים, ואת רואה את הברן רייט מתקדם, והרנוויי יורד, ומה עושים עוד כמה חודשים. וואו. זה לא משהו שרק אני חוויתי כמובן, זה משהו שהוא היה לכל הסטארט-אפים הישראלים. כל אחד תפס אותו בשלב אחר, חלק היה להם קצת יותר זמן שזה התחיל, חלק היה להם יותר, אבל זה בהחלט, בהחלט היה אתגר מאוד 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 גדול, שלדעתי עדיין קיים ברוב הסטארט-אפים הישראלים. דרך אגב, אני אישית מכירה סטארט-אפים שנסגרו ממש כן. בחצי שנה האחרונה. את נכון, חלקם נכון. ליוויתי וחלקם של כן. חברים, וזה וסטארט-אפים נהדרים עם טכנולוגיה שאם הייתה נמצאת במדינה אחרת או בתקופה אחרת, היה מצב אחר לגמרי. ובתוך המקום הזה צריך להוביל חברה עם אי-ודאות, עם בעיות תקציביות, מאיפה ברור. מביאים את הכסף, לשמר אנשים עם מוטיבציה. זה הזווית שלי כמנכ"ל, לוודא שכל השותפים וכל השותפים שלנו הם עדיין איתנו ומאמינים בנו, ולהתקדם, למרות הכל להצליח איכשהו להתקדם. אני אעשה לך ספוילר, כאילו איפה אנחנו נמצאים היום, שתביני ועשיתם את שבסופו זה של דבר בדיוק, הצלחנו, ועשיתם כן, את זה.
בסופו של דבר, בתקופה הזאת, הצלחנו גם לסגור גיוס של מיליון פסיק שבע, 1.7 מיליון דולר, שכולל וואו, גם קרנות אמריקאיות מהמובילות בתחום שלנו, בתחום של הפודטק. כל עוד הכבוד. 1.5 מיליון דולר מהרשות לחדשנות נוסף. בתחילת המלחמה גם היה עוד גיוס של עוד 400 אלף דולר מהרשות, זאת אומרת, בסופו של דבר מהרשות קיבלנו כמעט 2 מיליון דולר. ולהגיע בזמן כמעט שיא משלב של רק מחקר מעבדתי למוצר בשלב של קליניקה בבתי חולים שמטופלים לוקחים אותו, באמת בזמן מאוד. וואו. זאת אומרת, בסופו של דבר, אנחנו היום נמצאים במקום טוב. איך אה, עשיתם את זה? את יכולה לפרט לפי שלבים? זאת אומרת, זה נראה כמו קסם, להגיע ממצב כן, כזה של התחלת המלחמה, שאין אנשים שמשקיעים, ואם כבר הקרנות משקיעות בפורטפוליו שלהם, למצב של, תקשיבי, לגייס 3 מיליון דולר, או יותר, בתנאים האלה, להסיר את כן. הכובע. אז אני אגיד ככה, הסטארט-אפ שלנו הוא כמעט כולו מובל על ידי נשים ונשים עובדות בו. כך שבאופן שונה ממקומות אחרים, לא היה לנו את הבעיה של המילואים, כולנו היינו אימהות דואגות לילדים שבחזית, אבל אנחנו עצמנו בעצם יכולנו להמשיך לעבוד. היה לנו קצת בעיה עם בתי חולים שבגלל המלחמה היה האטה משמעותית בקצב שהם יוכלו להפנות לדברים שהם לא טיפול בחולים, אז זה גם יצר קצת איטיות, נוצר איטיות, אבל בסופו של דבר אנחנו להמשיך לעבוד, הצלחנו לעבוד, זה היתרון שהיה לנו, יתרון לעבודה נשית. אני אתן לך, אני חושבת, אני אחלק את זה, אני חושבת ארבעה נושאים שעשינו, שהובלתי, שאני חושבת שהם אלו שבעצם עזרו לנו בתקופה הקשה לצאת מזה. וכל אחד, אני ככה אסכם אותם ככה כל אחד בקצרה, ואולי זה גם טיפ לאחרים, אם זה יעזור, כי תקופות קשות תמיד יש, אז אולי זה גם יעזור. לצערנו, יש תמיד תקופות קשות. כן, כן, כן. אז אני חושבת, דבר ראשון, אולי אני אומרת את ה-obvious, אבל זה מאוד משמעותי, מה שקשור לניהול תקציב. תראה, גם בימים רגילים, סטארט-אפ צריך להיות רזה וממוקד, וזה כאילו, תגידי, אוקיי, ברור, מה את מחדשת פה? אבל, וגם בסטארט-אפים באופן כללי אין nice to have. כן, זה כאילו רגיל, אבל באמת תקופה של טלטלה כלכלית ומלחמה, הרזון הזה הוא הופך להיות לך לדרך חיים, וממש כל שקל בודקים. איך הוא עוזר לך לשרוד בשביל להביא את השקל הבא, בוחנים כל הוצאה, זה יכול להיות מהצעות של מאות שקלים, כאילו ממש כל דבר. זה ממש לשבת על האקסל של התקציב כל הזמן ולראות, אוקיי, זה חייבים עכשיו או אפשר לדחות. זה הכרחי, כולל ירידה גורפת בשכר של כולם מלמעלה עד למטה, וואו. בשביל להשיג עוד זמן. אמ, כל הוצאה שיש לי, שאנחנו צריכים את זה, חייבים את זה, אפשר לוותר על זה, אפשר לדחות את זה, אפשר לייעל את זה. להגיע להסדרים, ספקים, כמובן הכל בשקיפות, הכל בשקיפות, נורא חשוב, אבל כל הזמן להצליח להתקדם איפה שבאמת באמת חייבים, ולייצר מיילסטונים נוספים שנותנים ביטחון למי שמשקיע, שהדברים מתקדמים ומתקדמים טוב, וזה ממש ניהול מאוד מאוד קפדני. אני זאת יכולה אומרת, זה להוסיף לזה משהו ברור. מהעולם שלי כמאמנת ויועצת עסקית? בעולם שלי זה נקרא ניהול תזרים מזומנים בין השאר. זאת אומרת, כמה כסף יוצא מתי, כמה כסף, אצלכם זה תקציב, זה השקעות, זאת אומרת, כמה כסף יש בקופה, ואיך מהמם. מנהלים את הבלנס העדין הזה, שזה נורא חשוב, ואני שמה על זה נכון. דגש המון בעסקים שאני מלווה, כי לפעמים אומרים, מה, תזרים, זה לרואי חשבון, זה... לא, לא, תזרים, חיים אותו, תזרים ותקציב חיים ביום-יום, ואם לא מנהלים את זה בשוטף, ולא רואים, לא יודעים כל רגע, ובמיוחד מנכ"ל ואנשים שחיים, איפה נמצאים, מאבדים שליטה באיזה מקום. ממש ככה. ממש ככה. זאת אומרת, אני לקחתי מבחינתי,
את כל הנושא התקציב כמשהו שאני מתעסקת בו כל הזמן ובודקת וואו. כל הזמן איפה אני נמצאת, כל הזמן לדעת בדיוק בדיוק איפה אני נמצאת, להיות בשליטה מלאה על העניין הזה. שוב, זה כמו שאת אומרת, זו המלצה נכונה, תמיד, תמיד צריך להיות, אבל בתקופה כזאתי זה הופך להיות ממש קריטי. כאילו ממש. זה העליות או לחדול, כי אם את פתאום מופתעת, זה פתאום יכול לשנות את כל התמונה. כל הזמן לדעת איפה אני נמצאת, כמה זמן עוד יש, מאיפה מביאים עוד קצת כסף, איך מורידים עוד קצת, ואיך אנחנו מוסיפים עוד חיים, כי פשוט זה כמו המשחקים של הילדים. אם את מצליחה להוריד את קצב ההוצאות עם הכסף שקיים, את מוסיפה עוד חיים. עוד זמן של החברה, מה שנקרא runway. אז זה איזה דבר יופי. אחד נורא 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 חשוב, שהופך להיות עוד יותר חשוב בתקופות כאלה. דבר שני, שוב, זה דבר נורא נורא חשוב. אני לא מפתיעה אף אחד, אבל כל מה שקשור זה שקיפות ואמון מול הצוות, ולנהל את המשבר שקורה ביחד. שוב, אמון זה דבר שתמיד צריך זה הבסיס של ברור. כל חברה, ותקשורת פתוחה ושקופה זה תמיד, אבל שוב, בתקופות כאלה, כשאתה מרגיש שהקרקע רועדת ויש אי ודאות, ויש אי ודאות, אי אפשר להסתיר את זה, זה קיים. ככל שיותר מדברים על זה ומסבירים שזה המצב, והאנשים יודעים בדיוק מה המצב, הם מתגייסים לעבוד ביחד. אני הצגתי להם את האתגרים, הסברתי להם כמה זמן יש. תראה, אנשים בסופו של דבר וואו. זה המשכורת שלהם, הם צריכים ברור. לדעת כמה זמן יש לי. ואני אמרתי להם, עד כאן אנחנו רגועים, מכאן אני כבר לא יודעת. אפילו, את יודעת, גם כשהבשורות הן לא טובות, ודאות נותנת זהו, זה כוח. מה שרציתי להגיד. את נתת נקודות קטנות, הרי אין ודאות בכלל בעולם, מאז נכון, הקורונה נכון, אנחנו יודעים את זה. נכון. אבל כל החוכמה זה לתת נקודות קטנות של ודאות לאנשים שעובדים איתך. למעשה זה מה שרותם אותם לעבוד איתך ביחד. זה מה נכון, שיוצר את הגיבוש, זה מה בדיוק, שיוצר את העבודת צוות שאמרת שאת... בדיוק. וזה נכון לעובדים, זה נכון לספקים. וספקים, אני אומרת, ספקים זה בעצם הפרטנרים שלך. כאילו, כי סטארט-אפ עובד הרבה עם ספקים שהם בעצם, הם הפרטנרים שלו לקדם את העבודה. וכן, וכמו שאת אומרת, מהקושי נבנה חוסן מסוים. כאילו הקושי הזה בונה מחויבות, את רואה מי באמת איתך, מי באמת מחויב, מעבר לכסף. זאת אומרת, שוב, ברור, זה הפרנסה של אנשים, אבל הם מסתכלים על זה לאורך זמן. צריך להיות זה מאפשר להיות יותר מחוברים, יותר מגויסים, יותר יצירתיים גם לפעמים. והשקיפות הזאת בונה לא רק אמון, אלא איזשהו חוסן מסוים של החברה. זאת אומרת, בני אדם שמסכימים לוותר על חלק מהמשכורת שלהם לתקופת זמן מסוימת, נעשים הרבה יותר מחויבים לחברה. אה, והגדולה של מנכ"ל, או במקרה שלך מנכ"לית, מנכ"לית, הגדולה שלך זה לרתום אותם לוותר על הטווח הקצר, זאת אומרת על חלק מהמשכורת שלהם עד תקופה מסוימת, שהם יראו את הוויז'ן של החברה ושהם יהיו שם, זאת אומרת שהם לא יהיו נכון. נפרדים, אלא אוקיי, זה לא נעים לקבל קיצוץ במשכורת, ממש לא נעים, אבל מי שנשאר הוא באמת איתך. לאורך כל הדרך. כן, איזה ולעשות את זה יכולת. בצורה כזאת שהיא גם הוגנת, זאת אומרת, למשל, אם אני לא מקצצת בשכר, אני מורידה שעות עבודה, למשל. זאת אומרת, מורידה אחוזי משרה, זאת אומרת, הבן כן, אדם לא נדפק, הוא כאילו באמת יכול כל הזמן להיות מאוד הוגנת עם האנשים. מבחינתי, זה ההוגנות הזאתי, זה הדבק. מאוד מאוד חשוב להיות הוגן. לא להיות סליזי, לא ללכת מאחורי הגב, לא, כי זה נותן תחושה של, זה יוצר שמועות, זה יוצר דיבורים בין בדיוק. אנשים, זה יוצר מחנות. יש את בדיוק. ההנהלה ויש את העובדים, ומה הם הולכים לעשות לי, זה לא ממש נכון. ככה, ממש ככה. ואגב, אני חייבת להגיד, לשמור על זה גם אחרי שמצליחים, זה לא פחות קל. לא נכון. פחות קשה, סליחה. אה, כשיש, כשאנחנו עובר המשבר ופתאום יש כסף, לשמור על הביחד הזה, כן. זה אתגר, לפעמים אפילו יותר קשה.
כי אנשים לפעמים חושבים, טוב, נו, היינו שם בתגובה, הגיע כסף, עכשיו שייתנו לי ככה וייתנו לי ככה, ואני לא זה לא, מוכן. כן, כן, כל אחד מנסה, עכשיו אומר שאין, מה שנקרא אין, אז אין ברירה, אז אני, כן. אבל כשיש, רגע, מאיפה אני יכול למשוך עוד? מאוד מאוד צריך לזכור, וצריך לזכור שאם אנחנו עוברים את האתגר נכון, לזכור שאחרי שכאילו, לא הכל הופך להיות טוב, אלא להפך, יש את האתגר של פתאום שיש, אתגר Mhm. מאוד מאוד גדול, לשמור על הכל ביחד. נכון, זה, זה פואנטה שחשוב לזכור אותה. לפעמים במצוקות אנשים נדבקים ביחד, כמה פעמים רואים את זה גם מה שקורה בארץ. כשרע, אנחנו נדבקים ביחד, וברגע נכון. שטיפלה, אנחנו לא בסכנה ולא נובח טיפה. בהישרדות, כן. אז דרך אגב, הרבה פעמים חברות גדולות, חברות בינוניות יותר נכון, הביאו אותי כיועצת וכמאמנת לגבש את הצוות, כי היו כל מיני אינטריגות וכל מיני, זה חשב ככה וזה חשב ככה, לגבש אותם ביחד כדי שהם, תהיה ביניהם תקשורת לפחות, לפחות תקשורת, שהם יחזרו להיות ביחד והם ישמרו על זה. והתקשורת זה לא רק ימי כיף בחוץ. לגמרי התקשורת לא, זה תוך כדי אין-האוס, תוך כדי עבודה. תקשורת מיטיבה, מילים טובות, לא לריב, לא לגמרי. לשתף. כן. נכון, נכון, נכון. כן, אז זה הדבר השני, השקיפות והאמון, זה היה הדבר השני. הדבר השלישי, אה, נושא של גיוס הון בתקופה כזאת, זאת אומרת, בסופו של דבר, מה שנקרא, הקושי. ולחפש דווקא באזור האין, לחפש איפה כן. אה, המון לעבוד, לחפש מענקים. חיפשנו באמת מענקים שיכולים לתת לנו, לפעמים גם 10,000 דולר וואו, יכול לשמור על המומנטום. ולשמור על מומנטום זה ממש. חלק מהעניין. זאת אומרת, כל הזמן, אפילו בקצת כסף, אבל זה מביא את זה, וזה מביא את זה, וזה נותן לי תחושה שאומנם מתקדמים לאט, איך אני תמיד אומרת, אנחנו כל הזמן מתקדמים. הדרך נעשית תלולה בעלייה, הקרקע בוצית יותר, אבל אנחנו כל הזמן מתקדמים. הצלחנו לגייס תמיכה של אנג'לים אמריקאים אוהבי ישראל גדולים, וואו. שזה היה בעצם האנשים שתמכו בנו ממש בתקופה הכי הכי קשה, מדהים. שהאנטישמיות גאתה, ו, ודרכם, ודרך באמת מענקים מהרשות לחדשנות, ומהי סנטר בחיפה, את רואה שאיך כל דבר כזה מייצר עוד ביטחון ועוד את הדבר הבא ו, מדהים. והמומנטום, אז כל הזמן לנסות צעד אחרי צעד, אפילו אם הם ממש קטנים, וזה לא הרבה כסף, לנסות לשמור על מומנטום שכל הזמן מראה הנה יש עוד נקודה, ועוד זה, וגם זה מאמין בנו, גם זה יצטרף, וזה הביא את החבר שלו, וזה הביא את הקרן, כאן להגיע לעוד מישהו שיכול להביא, זאת אומרת, החיבורים האלה והכישורים האלה, זה בעצם בסופו של דבר זה מה ששימר את המומנטום וזה מה שהגיע לנו, הצלחנו להצלחה. ועוד משהו שבהשקעות, וזה גם צריך לזכור, גם להם הם נמצאים הם בעצם כל התקופה הזאת למשקיעים מעלה מאוד את הסיכון. משקיעים תמיד עובדים עם סיכוי מול סיכון, מה הפוטנציאל ומה הסיכון. והורדנו להם את הסיכון על ידי זה שאמרנו שהכסף ייכנס על פי מיילסטונים, לא הכל בבת אחת, אלא בעצם גם את הכסף שיש הם יכניסו בתור מיילסטונים, ואז גם להם הורדנו את הסיכון. מצד אחד מדהים. יש לנו את המחויבות, והם איתנו, והם רוצים לעזור ורוצים להצליח, ומצד שני, בעצם יצרנו מיילסטונים שמאפשרים את ההתקדמות גם. זה להבין את הפסיכולוגיה של המשקיע. את הפחד שלו, כי יש שנאת סיכון ויש פחד. וגם נכון, אנשים שיש להם כסף רוצים לשמור עליו. זה לא שאנחנו מבזבזים וזהו, במיוחד בתקופה כזו. ממש עד ככה. אז במקום, שמבינים, בדיוק, אז שמבינים במקום הרבה כסף מקצת ישויות או מקצת ארגונים, שזה Mhm. היה קשה, פיזרנו את זה, שכל אחד נתן יחסית צד, וגם בתוך זה מיילסטונים, לפי מיילסטונים. זאת אומרת, בעצם מדהים. פיזרנו להם את הסיכונים, כך שכל אחד יכל להחליט, ובסוף אמר, אוקיי, בשביל מה שהם נמצאים, בשביל זה וזה, זה סיכון שאני יכול לעמוד בו. מעולה. בדיוק, ולתקשר את זה גם בעצם, את היתרון, שבעצם סיימנו את התקופה עם זה שיש לנו הרבה כאלה שהם בעדינו, איזה וזה, יופי. וזה כוח. זה כוח אדיר.
תמיד אני, שוב, אני כיועצת עסקית תמיד אומרת ללקוחות, אל תסמכו על לקוח אחד גדול נכון, שלכם, אלא נכון, תיקחו כמה לקוחות. אצלכם הלקוחות הם המשקיעים, או האנג'לים, או האנשים כן, שמאמינים בהם. אז בשלב כמה הזה שיש כן, יותר, וגם נכון, אם יש עכשיו, תמיד כדאי להמשיך הלאה ולעשות תוכניות מגירה בדיוק. כדי שיהיו עוד. זה עבודה בלתי נפסקת. נכון, זה נכון. אז תהליך בכלל תמיד. באמת לסטארט-אפ שאין לו עוד מכירות, הכסף שלו מגיע בעצם מהשקעות, ואז נכון. ברגע שמגיעים למכירות, אז בעצם זה מה שאמר, צריך כאילו לגוון את הלקוחות, ומשם מגיע הכסף, אבל כאילו צריכה להבין מה מקור הכסף ואיך לאפשר לו להגיע בצורה כזאת שתשמר את המומנטום של החברה. ושהוא ימשיך להגיע. להמשיך להגיע, כן, כי אפילו אם זה לאט יותר, אבל זה ממשיך להגיע, זה מייצר ביטחון, מייצר שהם מתקדמים. נכון. וזה אולי מביא אותי לטיפ האחרון, שזה חלק ממני, אבל חשוב להדגיש את זה, להישאר אופטימיים. זה אופטימיים אולי הכי חשוב. זה לא סיסמה, זה מתישהו הופך לאסטרטגיה. זאת אומרת, האופטימיות הזאת היא בתוך שיש לך, בתוך אי-ודאות, אופטימיות היא הופכת למשאב. כל הזמן להמשיך להציג את האופק, להציג מה יכול לקרות, איפה יכול להצליח, לשדר אמונה, להראות איך עוד מעט זה יכול לקרות, וגם אם זה לא יצליח, אוקיי, אבל מה היתרונות של זה? כל הזמן להראות אופק ולשדר אופטימיות, זה לא קל, במלחמה זה לא קל, כי גם באמת הביפנוכו שלי היה נשבר בדיוק. כל ערב מול החדשות, זה לא משהו קל, אבל כלפי חוץ כל הזמן לנסות לשדר את האופטימיות הזאת. הצטרפנו כסטארט-אפ למיזם של הנצחה של משפחה שכולה. אנחנו וואה, עוזרים כל בהנצחה הכבוד. של סרן שלו זלצמן, בחור מקסים שאיבדנו. אה, וגם זה מחבר את כולם. העשיית טוב גם מחברת את האנשים. הם מרגישים שאנחנו עושים משהו חשוב. בסופו של דבר, אופטימיות ולהתחבר לחזון האמיתי שלנו, כי החזון שלנו לרפא אנשים. ובמלחמה לנסות להנציח באמת חייל נהדר שהמורשת שלו, כמה שהוא צעיר, אבל המורשת שלו היא באמת נותנת כוח לאחר, יכולה לתת כוח לאחרים. במילים אחרות, זה להתחבר למשהו יותר גדול מאיתנו, וממש, יותר מהשאיפה שלנו לגייס כסף, יותר מהשאיפה שלנו למכור, יותר מהשאיפה שלנו להיות עשירים, משהו שהוא מעלינו, שנותן לנו את המוטיבציה. עכשיו, יש נכון. לי שאלה, את אומרת משהו מאוד נכון, אופטימיות היא שם המשחק, זה מאוד נכון, זה מאוד נכון בתור סיסמה, אופטימיות, גם אותי האופטימיות הצילה מהרבה דברים, ויחד עם זה, צריך משאבים פנימיים, במיוחד מנכ"ל או מישהו שמוביל, צריך מאיפה הכוחות? איך אפשר במציאות שלנו להישאר אופטימי? איך את עושה את זה? אני פשוט יודעת מה המקומות שלי נותנים אופטימיות. אוקיי? מה? מה הדברים שלי נותנים כוח. והכוח שלי מגיע מתוך זה, א', באמת מעשיית הטוב, לדעת שאני עושה טוב, בין אם זה לעזור למשפחה שכולה, בין אם זה לדעת שבעצם המיזם שלנו, הסטארט-אפ שלנו, מטרתו לעשות טוב לחולים, לראות חולים שלוקחים את המוצר שלנו ואחרי שבועיים פתאום אומרים, וואו, אני מרגיש יותר טוב, זה וואו. נותן לי כוח. זה לעזור לאחרים. זה פשוט מקורות כוח שלי. אנשים טובים, אנשים טובים באמצע הדרך. לנסות להיות האנשים הטובים לאחרים, להיות הבן אדם הטוב באמצע הדרך לאנשים אחרים, ולדעת לסמוך על היקום שישלח לי גם את האנשים הטובים אליי באמצע הדרך. אז אני חושבת שאנשים טובים ונתינה וחזון של עשיית טוב, זה מה שנותן לי את הכוח הפנימי שלי. ו... וכשאני חזקה, אז באמת כל השאר זה להתייחס לזה כמשהו שהוא קשה, אתגרי, אבל רק נעבור אותו ונהיה במקום אחר. אז אז תראי, באיזשהו מקום, אני חושבת על זה, זה נקודות השקה בינינו ודמיון, כי גם אני כזאת. ויחד עם זה, יש אנשים שיגידו, בציניות, להתחבר לאופטימיות, לעשות טוב, שמעתי את הסיסמאות האלה, אני מכיר את זה, זה לא עובד, אומרים את זה סתם. יש עוד משהו שאת יכולה לתת בתור טיפ, בתור איך מגיעים למקום הזה,
של לעשות טוב, או לרצות, או לראות משהו מעלינו. עוד טיפ למנכ"לים, כי להיות מנכ"ל זה לפעמים גם להיות לבד. למנכ"ל, אני יודעת את זה מראיונות אחרים ומלקוחות שלי, אני עוד מעט 30 שנה יועצת עסקית ומאמנת, יש הרבה רגעים של לבד, וכשאתה לבד, תמיד יש נקודות איזה שהם, יש דאון, אני אפילו לא אקרא את זה במילה אחרת, החיים הם ככה וככה וככה וככה, נכון. עולים יורדים. אה, מה נותן בדאון? איך עולים משם? אה, זה נכון שמנכ"ל הוא לבד, כי אין מישהו שבעצם חווה את כל מה שהוא חווה, והוא יכול לשתף בהכל את מישהו, כי אם זה האנשים הפרטיים שלך, הם לא בדיוק מבינים את תוך תוכי העניינים של החברה, ואם זה האנשים בחברה, את לא תמיד יכולה להגיד הכל. אבל עדיין, את יכולה להקיף את עצמך ברשת תמיכה, ש... שנותנת לך את הכוחות, כל אחד לפי המקומות שהוא יכול לתמוך, ופשוט לעבוד ביצירת המעטפת תמיכה הזאת. וכן, אני יודעת לייצר לעצמי, אני לא מרגישה לבד. זאת אומרת, אני דואגת לא להרגיש לבד, ושתמיד יהיה לי עם מי לדבר. לא עם כל דבר, לא עם כל אחד אני יכולה לדבר על הכל, אבל שיהיו לי מספיק אנשים שאני יכולה לדבר איתם על הרבה דברים, כדי להשתמש בזה, וכן, וכל הזמן למצוא את איפה אני, כאילו איפה אני כאן, מי אני פה, ולא לוותר, כמו שאמרתי, לא לוותר עליי. וואו, לא לוותר זה מסקנה נהדרת, לא לוותר בכלל ולא לוותר כן, עלייך. כן, אז אני אומרת, וגם האופטימי. הלא כן, לוותר הזה והבריינסטורמינג שאת עושה עם אנשים, הם נותנים לך את ההרגשה או את הכיוון לקבל את ההחלטות, כן. את הבעד ונגד, לפעמים עצם זה שאני מתייעצת עם מישהו ושומעת את עצמי מדברת ומעלה, ושל לדבר עם אנשים חכמים שאני סומכת עליהם, עצם זה מאפשר לי לחשוב על עוד משהו, וזה פותח לי את הראש, ובאמת, אני יודעת שמנכ"לים מרגישים לבד, אני כל הזמן דאגתי לא להרגיש לבד. איזה יופי, זאת מדהים. אומרת, וידאתי שיש סביבי אנשים שנותנים לי את התחושה שאני לא לבד. וגם אם הם יתחלפו, וגם אם כל אחד יכל לתמוך בחלק מסוים, אני לא הרגשתי לבד. מדהים. לא בגלל, המשפחה שלי תמיד הייתה איתי, החברים שלי תמיד היו איתי, גם אם, גם וואו. עובדים ידעו מה שהם יכולים לתמוך, איפה שהם יכולים לתמוך במקומות שלהם. חברי בורד, איפה שהם יכולים לתמוך בתחום שלהם. כלומר, כל אחד, שוב, אולי לא כל אחד יש לו את כל היריעה, אבל מספיק בשמיכת הטלאים הזאתי מספיק חזקה כדי לעטוף אותי בזמן שאני צריכה, ולכן לא הרגשתי לבד, ואני חושבת שמשם יכולתי כל הזמן למצוא את האופטימיות, וגם, את יודעת, בסופו של דבר, האנשים שאני מתחברת אליהם זה אנשים שהם דומים בערכים שלהם, אל הערכים ברור. שלי. דומה אז מושך זה דומה. אנשים שיודעים להראות לי את האור ואת האופטימיות, לשדר לי את הדברים שהם יודעים שחשובים לי, במקומות שאולי אני טיפה שוכחת. ואני אומרת, עוד פעם, אני מאמינה באנשים טובים ובנתינה, וכמה שזה כאילו, זה יכול לשמוע כמו סיסמה אנטי-אייג'יד, אבל באמת, במקומות הקשים, זה מה שעושה את ההבדל. לגמרי, אופטימיות, אנשים טובים, ולהסתכל על המעבר, על החזון. מעולה, ואמון, ושקיפות, ולדעת שאתה מעולה. נשאר עם האמת שלך, ולא מוותר עליה, ולא מוותר על עצמך גם כשזה קשה, וכן. זה, זה. לסיום, יש עוד איזשהו טיפ שלא דיברת עליו, שאת רוצה להדגיש אותו למנכ"לים, שאולי חוץ מזה שהם מרגישים לבד, גם להם יש סטארט-אפ, גם להם יש חברה, יש בעיות של, כל הבעיות שדיברנו עליהן, ניהול, עבודת צוות, תזרים מזומנים, אני משהו, חושבת משהו אחר, כי שלא נתת המון. לזלזל בעוצמתו של נטוורק. מעולה, וזה דבר שאפשר לעשות כמעט גם בלי שום כסף, רק עם טלפון. לשמור על קשר עם האנשים, אנשים, נשים, ש... פשוט לשמור על קשר. אני גיליתי באופן, וואו, זה ממש קוסמי כזה, שכשהרגשתי לדבר, שמרתי קשר עם אנשים בלי כוונה תחילה, פשוט כמטרה להיות בקשר עם אנשים שאני רוצה שיהיו בעולמי.
גם אם לא וואו, היה חיבור עכשיו, פתאום, עצם זה שדיברנו, פתאום גילינו איך, יש איזו עזרה הדדית שהייתה נורא נורא משמעותית, זה כאילו אמרת, איך ידענו לדבר היום? איך זה קרה? בדיוק מה שאני אמרתי, זה בדיוק היה הנקודה שזה בדיוק הבן אדם שהיא הכירה, היה בדיוק הבן אדם שאני הייתי צריכה, והפוך. כאילו, מדהים. באמת, אז אני חושבת שנטוורק יש לו איזשהו, כאילו נטוורק שהוא בא באמת להמשיך לחבר את עצמך לרשת של האנשים ונשים מסביבך, אה, ולא צריך הרבה. וואטסאפ, וזה לא עולה כסף, לא צריך כאילו להיבהל, אבל כן לעבוד בזה. ולהבין שזה באמת כמו סוג של, במקפצה, זה כמו של רשת תמיכה כזאת, נטוורק, כמו שהיא, כאילו כמו ש... זה סוג של מדהים, רשת מדהים. שיכולה להיות גם רשת ביטחון ב... בתקופות קשות, ולא לא לזלזל בערכה, ממש לא, ולא צריך בשביל זה כסף, צריך רק מכוונות ואנרגיה לעשות את זה. זאת תובנה מדהימה, ובסופו של דבר, לסיכום, אם אני מסכמת כל השיחה שלנו, השורה התחתונה זה אנשים, תקשורת ואופטימיות. זה כל הסיפור. והיה שם גם ניהול תקציב, כן, כן, ומדוקדק, כן, זה ולראות איפה ברור, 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 אבל אני אבל מסכימה איתך, זה המהות. המהות, זאת אומרת, נכון, אז זה ניהול תקציב, אז זה גיוס משקיעים, אז זה קשר עם תנובה, אז זה כל הנדבך העסקי, אבל האופטימיות והאנשים, ולא לפחד אפילו להרים טלפון כשקשה כדי לקבל עזרה, לגמרי. אז היה לי לעונג. תודה רבה. ותודה רבה גם לך. אני שמחה לסיים עוד פודקאסט שלי או ראיון שלי, נורית אילוז, אני מאמנת מנהלים, יועצת עסקית כבר עוד מעט 30 שנה, ומאוד מאמינה באנשים, מאוד מחפשת, בדיוק כמוך, נטע, לעשות טוב, לתת את הטיפים, לראות איך להביא אנשים ומיזמים, חברות מנקודה א' לנקודה ב', גם אם זה בתהליכים קטנים, בשלבים קטנים, אפילו מיקרו קטנים, זה השלבים האמיתיים. תודה רבה לך. תודה לך. שיהיה בהצלחה. בהצלחה. ושיהיה לכולנו יותר טוב ובשורות טובות. כולנו ושהשבויים צריכים את זה. יחזרו סוף סוף אמן. מכל המצב אמן. המטורלל הזה, במילים שלך, שזאת מילה טובה, ייגמר כמה שיותר מהר. אמן. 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 באמת, בשורות טובות לכולנו. כולנו מגיע לנו כבר בשורות טובות. נכון. תודה רבה.